יאללה, מה מכינים עכשיו? עכשיו אנחנו עושים את הפוקשת חריפים שלנו. שמנו נגיעה של מוצרלה שיספוג את כל השמן. בסדר? זה חשוב, המוצרלה תספוג את כל השמן וכל הטעמים יתחברו אליה. עכשיו לוקחים נגיעה מהשום קונפי, מהשמן שלו, עם איזה משהו כמו 4 שיניים, 5 שיניים, שלא יהיה חזק מדי. תחמיץ חריף שמים, בוא נגיד ככה, לא קצת, אבל השוס הולך להיות שיהיה פה כמה וריאציות של חריף, כי גם הולך להיכנס פה פלפל צ'ילי אדום. בואו תראי, פלפל צ'ילי אדום. אז יש לנו פה שתי סוגי של חריף, יש לנו פה מוצרלה, יש לנו פה שום קונפי. לעדן את כל הדבר הזה ושייתן לנו קצת מתיקות בין לבין, אנחנו נשים סוכריות שרי שאנחנו עושים בטבון. פוקשת חריפים והשוס, מה שהולך לעשות את זה מיוחד וטעים ברמות, זה נגיעה של טחינה, טחינה גולמית, אבל חשוב, טחינה גולמית, לא לעשות טחינה עכשיו, טחינה גולמית. טאץ' אחרון אבל הכי חשוב זה מלח אטלנטי שוב, שבכל ביס יהיה איזה ביס נגיס כזה של מלח. אליכם למשלוח, ככה זה יוצא.